שלום, אני באתי עם משפחתי לדבורת התבור כאן בגליל המדהים, כי זאת תקופת הדבש. שנה חדשה, ראש השנה והחגים, כשאנחנו מאחלים אחד את השני שנה טובה ומתוקה. אז באנו ללמוד קצת על התהליך של עשיית דבש מהדבוריים כאן, שעובדים בכל השנה עם הדבורים, כשיהיה לנו דבש מתוק ומדהים בראש השנה. השנה שעברה לא הייתה פשוטה. אני ומשפחתי מאחלים לכולם בעם ישראל וכל אזרחי ישראל שהשנה החדשה תהיה שנה טובה יותר, מתוקה יותר ובטוחה יותר. בשם הנשיא אובמה ומזכיר מדינה קרי והעם האמריקאי, אנחנו יכולים להבטיח שבשנה החדשה הידידות החזקה בין ישראל וארצות הברית תתחזק עוד יותר. ושנה חדשה היא גם הזדמנות לחידוש. זה המתיקות של ראש השנה. אז אני מאחל לכולם שנה טובה ומתוקה. שנה טובה ומתוקה.